אני רוצה להזמין לבמה גם חיפאית גאה, ולא רק שחיפאית גאה, היא זמרת נהדרת, היא כוכבת ילדים, ואני גאה מאוד לחלוק איתה את הבמה היום. אני רוצה להזמין את הילה הררי. ערב טוב ירדנה, תודה על הזכות להתארח אצלך במופע, תודה רבה. יש לנו רגילים מאוד דומים. אני רוצה לספר לכם שלפני 20 שנה התארחתי בתוכנית טלוויזיה, והמנחה שאל אותי, מי הזמרת האהובה עלייך? ואני אמרתי, ירדנה ארזי. ואז הכינו לי הפתעה קטנה והעלו אותך על הקו, ואת אמרת לי, אני זוכרת את זה, את אמרת לי, אולי עוד ניפגש על הבמה ביחד. אז הנה אנחנו סוגרות מעגל, תודה רבה. רגע, באמת. אז אני רוצה דווקא לשיר איתך את אחד השירים, אני חושבת, היותר ממלכתיים ever. הוא שיר השירות רום, בטח לא נולדת אז, מ-1985. נולדתי. די, עשי בת 10. בבקשה.